איך היו מלבישים אותך בתור ילדה? כמו שלוחית. מה פריט הלבוי שלך שאת הכי הכי אוהבת בעולם? שאלה קשה. אוברול. סניקרס. מחלה. מי בעולם מתלבש הכי טוב בעינייך? איילי ביבר וזנדאיה. זנדאיה. אמא שלי. אני משוחדת, אבל מה אני אעשה? סטייל הכי טוב. עומר חזן. שירה לוי. האם זאת שירה לוי או עומר חזן? עומר חזן. עומר חזן. שיש לו סטייליסטית נדירה. לעומר. לעומר. כולם אומרים עומר. לעומר, כי יש לו גם את הסטייליסטית הכי טובה שיש. תודה לכולם על תקופה, באמת, לא מובן מאליו שזכיתי בפרס כזה. מתלבש השנה. תודה. תודה. עכשיו צא לי מהפריים, תודה.